Dr. Gutmann? Dr. Gutmann? Dr. Gutmann, אתה ביקשת שאני אעיר אותך שעה חמש? כן, תודה. בוקר טוב. בוקר טוב. דוקטור גוטמן צריך לעדכן את התרופות של בן דרור. פתני, אני עדכן אחר כך. ראיתי שאתה לא עובד בשבת. מה? קראתי איזה משהו בעיתון על ההצגה הזר בתיאטרון מלינקין. חשבתי להזמין כרטיסים לשבת. אתה רוצה לבוא? כן, אפשר. למה לא? באמת? יופי. אז אני מזמינה לשבת, כן? אולי נלך לאכול משהו לפני. לאה סיפרה לי שיש שם בית קפה נחמד דווקא בכניסה לתיאטרון. אולי תיקחו חדר וזהו. בוקר טוב. אני מפריע למשהו? לא, אנחנו מדברים על ההצגה החדשה של תיאטרון מלינקי עזר. אתה רוצה לבוא? זה רעיון שלה? יש ביקורת מצוינת בעיתון. דוקטור הופמן, העובדת הסוציאלית מבקשת שתחתום על מסמכי השחרור של טירקל. טוב, תסלחו לי. בסדר, אמרתי. הוא סתם עובר עכשיו תקופה קשה, את יודעת, בגלל הגירושים והכל. מה אתה עושה? כלום, לאה ביקשה שנביא לה כמה דברים. תקטע. שומע? חבר שלי פותח היום בר בלילים בלו, מה אתה אומר? אולי נצא היום? שתה משהו? אני לא יכול היום. אני מזמין. קבעתי משהו. אתה יכול להביא את לינה. אני יכול לסבול את הפרצוף החמוס שם בשבילך. אני באמת לא יכול היום. דוקטור גוטמן, פרופסור נוימן ביקש שתיכנס אליו. אוקיי. מה? קודם. ביקש לראות אותי? כן, בוא, שב. בדיוק מסתכל על הצילום הזה, אני רוצה גם שתראה את רשימת ה-EKG. אחרי תיקון של מום הולד? יפה. מחרתיים אנחנו משתילים לו מסתם לחוטי. דיברתי כבר עם דוקטור הופמן, אני רוצה שגם אתה תהיה. 100%. חזרתי שלשום מכנס בבלגיה. רוצה? לא תודה, אני רוצה לשמור. חתיכה קטנה, זה בסדר. אגב, קיבלתי היום את הדוחות של כוח אדם.
אני רואה שלא ניצלת את הימי חופשה שלך. אתה לא צריך חופש. דוקטור גוטמן, לעבוד כל כך קשה זה הרבה יותר מסוכן מחתיכת שוקולד. זה לא כל כך בריא לרופא צעיר. אוקיי. עוד משהו? בוקר טוב. בוקר טוב. בוקר טוב. בוקר טוב, דוקטור הנה, תדפיסי לי את האקו של הבוקר. אתה מתחיל רק באחת עשרה. תעזור לי שנייה, תפוק פה רגע. שום דבר לא עובד כאן, נמאס לי מהמקום הזה. אולי תבקש ממשהו שיטפל בזה. אני מטפל בזה. תפוק בבקשה. בבקשה. אתה רואה? אתה רואה? רק כוח הם הבינו. אתה שואל שיחה גם? לא, אני צריך לך טובה. אני רוצה לעשות את האקו של שמונה. למה? מישהי שאני מכיר. מישהי? כן, קרובת משפחה, זאת אומרת... חברה של המשפחה, היא קצת בלחץ מהבדיקה, אני הבטחתי לה שאני... אז תפרגן, מה יש? תגיד לה שגם חבר שלך רופא טוב. זה לא עניין. בסדר, בסדר. חייב לך. בוקר טוב, גברת... עמיחי, ורדה. נהיה מאוד. אני דוקטור גוטמן. בוא נראה. מתי הייתה בדיקה האחרונה? כמעט שנה. אני במעקב, מה זה אירוע? לוקחת משהו? תרופות? כן. אני לוקחת קרדילוג ואספירין. תגיד לי, אנחנו לא מכירים? לא שאני יודע. משנת? כן, האמת שכן. אני מנסה להפסיק. כמו כולם. טוב, גברת עמיחי, בואי תשכבי, אנחנו נתחיל בדיקה. כמה שנים עברו מאז האירוע? 10, ביולי יהיה 10 שנים בדיוק. אני כאן היסטוריה משפחתית, מישהו צריך סובל מבעיות לב?
לא. הורים שלי מתו מזמן ולא מבעות לב. והילדים? אין לי ילדים. זה קר. פעם לא מתרגלת לזה. לנשום עמוק, בבקשה. אני רואה שלפני 3 שנים התאשפזת. כן, אבל לא מצאו כלום. אמרו שזה פסיכוסומטי. תשכבי על הגב, בבקשה. תגידי, כשאת עולה במדרגות, את סובלת מקוץ הנשימה? לא. למה? לא, חשבתי שראיתי משהו בבדיקה, אבל בסדר. טוב, אנחנו סיימנו. את יכולה להתלבש. יש כאן מגבונים להוריד את הג'ל. הדוח יהיה מוכן? אני מכינה אותו עכשיו. מה? הכל בסדר? נראה בסדר גמור. תודה, דוקטור. בבקשה. אז מה, נתראה עוד שנה? נתראות. נתראות. תשמע, אתה חייב לי על הצנתור הזה עם כהן. חתיכת פלגמט עם שתי ידיים שמאליות, שעתיים לוקח לו למצוא את הווריד. מוטי, סליחה, אני צריך רגע. שלום, דוקטור. מה, אתה עוקב אחריי? לא, אני בדיוק סיימתי. אני יכול להקפיץ אותך לאנשהו? לא, תודה. אני מחכה למונית. אוי, אני אקפיץ אותך. זה בסדר, אני לא רוצה להטריח אותך. את לא מטריחה אותי, זה נמד לי בכיוון. את גרה בהרצליה, נכון? איפה אתה יודע? מה כתוב בתיק שלך? אוקיי. בן שלי אהב אותו. חשבתי שאמרת שאין לך ילדים. היה לי בן, הוא נהרג בלבנון. בן כמה אתה, דוקטור? 34, עוד חודשיים. יש לי מנהג מוזר כזה. יש לי פגשת אנשים צעירים, אני... עושה חישובים בראש. חושבת אם הם היו יותר צעירים ממנו, יותר מבוגרים ממנו. בחורף היה צריך להיות לו 33. לא רוצה להשוויץ, אבל תראה איזה יד יפה היה לי, נכון? כן. קפצת ממנה היום, חלפו שנתיים. והנה נשארת מאחור. שינוק ניצוץ. אתה מכיר את האזור?
כן. הייתי כאן כמה פעמים. שיפצו קצת. הרחיבו את הכביש. פה מאחור בפנים עשו פארק קטן. הכל השתנה. טוב. תודה. איך אומרים שירות עד הבית? תהיה בריאה, גברת מיכאל. ורדה. היי. היי. הקדמת. כן, פשוט... יוסי, נכון? יריב. כנס, כנס. הוצאת אותי בדיוק מהמקלחת, הרגע חזרתי מהחדר כושר. חשבתי שתגיע ב-11. כן, לא, הייתי בטוח שאני אמצא חנייה. אני מתנגב רגע, שתי דקות אני איתך. תודה. כן, רגע. תן את זה למשום קצת. שתית פעם שאת עונף? האמת שאני לא כזה מומחה גדול ביין. מדהים.
אז? מה אמרנו שאתה עושה בחיים? לא אמרנו. אני רופא. איזה סוג רופא? לב. דוד שלי זה פרופסור רובן בר. הוא טוען שיש מעט מאוד רופאי לב טובים בארץ. אתה מכיר אותו? מכיר את השם. אז? אתה טוב? אני עושה כמיטב יכולתי. מה אתה עושה? אני בענייני ברים. אני שותף בכמה מקומות בעיר. מכיר את הדרייבר? לא ממש. אתה צוחק עליי? אתה לא מכיר את הדרייבר? אתה תל אביבי, לא? לא, נראה לי ששמעתי משהו. אני פשוט לא יוצא כל כך הרבה. זה מקום שלך? אחד מהם. תגיד, התמונה ששלחת לי, ממתי היא? לפני שנתיים, שלוש. כן, אני יודע, אני כבר לא נראה ככה בדיוק. לא נראה ככה, זה אנדרסטייטמנט. אתה נראה לגמרי כמו מישהו אחר, אני לא הייתי מזהה אותך בחיים. עד כדי כך? תזכיר לי בן כמה אתה? למה, בן כמה אני נראה לך? שלושים וארבע. לא נראה 34. אתה לא מתאמן, נכון? לא בדיוק. תשמע, אם זה לא מתאים, אני יכול ללכת. תראה, אני לא רוצה להישמע קטנוני, אבל נראה לי לא הוגן. מה? נראה לך הוגן לשים תמונה שלך מלפני שלוש שנים, שברור לגמרי שאין שום קשר בינך לבין מי שמצולם בתמונה? אתה לא עושה רושם של רמאי, אבל... לא, אני שום דרך אחרת לתאר את מה שעשית. אתה קצת מגזים, לא? אני לא מצלם כל כך הרבה, זאת נראתה לי תמונה מאוד נחמדה שלי. אני לא נראה כמוך, אני יודע, אבל... זאת תמונה טובה שלך. אבל אתה כבר לא נראה ככה. עכשיו זה מושלם. נמזוג לך עוד קצת? לא תודה, אני בסדר. מה, נעלבת ממני? אל תיעלם. אתה יודע שלא היית בסדר. וואי. דיברנו מלא, נהיה מאוחר. תגיד, אם אתה כבר כאן, אתה רוצה לרדת לי ונסגור עניין? זהו דוקטור גוטמן, הוא יבצע את החלק ההבחנתי של הצנתור. זאת נינה הטכנאית שלנו. בהמשך, בגלל שזהו צנתור מורכב, אנחנו נעשה גם אקו דרך הוושט. מעבר לחלון זהו דוקטור הופמן. יש לו ניסיון בהשתלות מסתמים מהסוג הזה, והוא ילווה אותנו מחדר הבקרה. יוסי, אתה יכול להתחיל בצנתור? שבולי דיפון. אוקיי. אתה יכול להתחיל בצנתור ההבחנתי. דוקטור גוטמן מזריק עכשיו לחללי הלב. אחר כך אנחנו נעשה גם מדידת לחצים. יוסי, עצור, יש אוויר, אל תמשיך להזריק. אבל הוא גם נכון. זה לא נורמלי, תעצור. אל תמשיך להזריק, תעצור. עצור את הפרוצדורה. תני לו חמצן. מר כהן. אני מנשימה. מר כהן, אתה שומע אותי? כהן? הוא מוריד דופק. מה כהן? מה כהן, פתח את העיניים. מה כהן? אתה איתנו? מה כהן? מתי נכנסת? עכשיו? מה? החולה מרגיש טוב, זה מה שחשוב. נו, זה יכול לקרות לכל אחד. בסדר. לא, מגיע לי מזל טוב.
זהו? זהו. מחר אנחנו ברבנות, ואז אני מגרש אותה לתמיד. מגורשת, מגורשת, מגורשת. מזל טוב. נגמרו, אתם רוצים ערב, אנחנו רוצים לחגור. אני לא יכול, אני עושה לילה. אין לא יכול, יש לא רוצה. אני אדבר עם כהן שיחליף אותך. בחייך, אני לא מתגרש כל יום. אז אולי מחר. תשמע, אני לא יודע מה הסיפור שלך, אבל תאמין לי, אתה צריך את הבילוי הזה יותר ממני. לא באמת, תסתכל על עצמך. מתחת צורה לשולחן ניתוחים. מישהו אפילו אמר לי שאתה בכלל לא בעניין של נשים. עכשיו, זה לא מעניין אותי, נשים, גברים, בן אדם צריך לחיות. מוטי, תעשה לי טובה. מחר. אני מצטערת שהבלתי אותך. מה קורה פה? אני מצטערת, אז... לא, אני מצטערת. קיבלת מכה. לא, זה בסדר, זה כלום. בואי רגע. דוקטור גוטמן, אני בסדר, באמת. אני מצטערת על זה, אני פשוט חשבתי שאתה לא תתנגד. להתנגד? חשבתי שאולי תרצה. נינה, זה לא... אני מבינה. פשוט אתה עצוב כל הזמן, אז אני חשבתי שאתה... מרגיש כמוני. את לא מבינה. נינה, זה לא קשור אלייך. את נהדרת. זה אני, זה... מסובך. כן. גם אצלי זה מסובך. חשבתי שביחד... את לא מבינה. איך אני אסביר לך? לא, אתה לא חייב להסביר, אתה לא חייב לכלום. באמת. אני חשבתי שאולי אם אני אנסה... דוקטור גוטמן... יוסי. יוסי. אתה מבין, אני לא מאמינה למה שאנשים אומרים. על מה את מדברת? סתם. אני מצטערת. איזה וויסקי, מה יש לכם שם? תביא לנו שני מורנג'י. תמזוג לחבר שלי פה מנה כפולה. הוא עוד בהלם מזה שהוא לא נרכב על הספה בבית. חיים. חיים, לחיינו, לחיי הגירושים, לחיי החופש. מתי זה נתבר מכונה? מה, איזה משאלה זאת? שאלה טובה. אתה שיקור, אה? נו, מה אתה נלחץ עכשיו? לא נלחץ. מה, לא יכול להיות שהמצב הזה כל כך גרוע? אל תדאג לי, אני מזהם טוב. אני לא מדבר על הזיונים המשעממים שאתה רגיל אליהם.
אולי בפעם האחרונה היית עם מישהי שהלכה איתך הכי רחוק שאפשר. מישהי שנתנה לך לדפוק אותה בלי רחמים, אתה יודע, משוך לה בשיער, מזדהל מקצועית כזאת כמו זאת עם השגות. תסתכל, תראה. תראה אותה, שדע לך זאת, זיון, רמה גבוהה מאוד. אני רציני, נו, תסתכל עליה, תראה אותה. בוא נגיד, שאם תחזיק הזיים שלי בפה שלה כמו שהיא מחזיקה את הבקבוק בירה עכשיו, אני לא מבקש יותר כלום. רצינות, נו? חברה שלה לעומת זאת נראית כמו מישהי שלא קיבלה מזמן. רציני, נו, תראה, אחת שמרימה כל הזמן את הכתפיות, זה לא אחת שמחפשת זיון. אני לא יודע לך. מה זאת אומרת, תביא אותה. עוד תעשה לי טובה. שב, תירגע, חבר. נזוג לו פה עוד אחד מזה, ותקשיב, תקשיב לי טוב. אם זה תלוי בי, אתה מקבל מציצה הערב. גם אם אני אצטרך לעשות את זה בעצמי. תמיד סוגר את הכפתורים שלך עד הסוף. תדעי. מה היה, אנחנו כולנו פותחים כפתורים. גם רשל פותחת כפתור. סקר עליה, יוסי. ראית פעם דבר כזה? איזה ריח יש לאלוהים. אין דברים כאלה בחיי. אתה חייב להריח את השיער שלה. רשל told me that she's not feeling very well. כואב לה לב, דוקטור יוסי. Maybe you should check her. Michelle, this is a medical examination. You can't do it with your bra. אה, יוסי, דופק לך הלב. מה קורה, התגלו סימני חיים? Thank you.
דוקטור גוטמן, מה אתה עושה פה? אני מצטער לשעה מוקדמת. קרה משהו? אני יכול להיכנס? אני צריך לדבר איתך. ורדלה, מי זה שם? תכיר שמוליק, זה דוקטור גוטמן, הוא עשה לי בדיקות שבוע שעבר. אני מכיר אותך. אתה היית המפקד של ליאור בצבא, נכון? אתה... יוסי. יוסי, נכון. מה שלומך? אני בשלום. בוא, בוא תיכנס, מה אתה עומד בדלת? קשור לבדיקות שלי? לא, האמת שלא. בוא, יוסי, בוא ניכנס לסלון. אתה רוצה לשתות משהו? נכין קפה. שב. כמה זמן עבר מאז שראינו אותך? 10 שנים, אני חושב. 10 שנים? אתה השתחררת. 2002. עכשיו אתה רופא. בטח סיימת ללמוד לא מזמן. שכחתי את העוגיות. ורדה, שבי, אין לו את כל היום בשבילנו. זה בסדר, אין צורך. שאתה מכיר את ליאור. רציתי להגיד לך, אני לא יודע למה. אתה נתת לי לספר עליו, אני אראה לך תמונה שלו. אני מצטער. כשראיתי אותך פעם ראשונה לא הייתי בטוח שזאת את, ואחר כך פשוט... לא אמרת כלום. ורדה, תני לו לדבר. דבר. אני באתי לספר לכם על הקשר שלי עם ליאור. אני זוכר, בשבעה סיפרת לנו שהוא היה מפקד טוב וכמה שכולם אהבו אותו. לא, איתי זה היה משהו אחר. מה זאת אומרת משהו אחר? כבר הרבה זמן שאני... שאתה מה? ספר. אני הייתי איתו כשהוא מת. אני הייתי לידו, והחזקתי לו את היד. התחננתי שלא היה עצום את העיניים. היום אני מבין שזה היה אבוד, אבל אז... אמרתי לו שיחכה שהחילוץ כבר מגיע, אבל הוא ידע. הוא ביקש ממני שאני אחבק אותו, ו... אז הוא חייך. הוא היה מחייך הרבה, ליאור. גם כשהיינו רבים, הוא ידע שיש לי חולשה על החיוך שלו. אני לא רציתי להשאיר אותו לבד, אבל פשוט עלו מולי בקשר, והייתי חייב את הפצועים, אז פשוט רחנתי אליו ונשקתי אותו. ואני זוכר שהשפתיים שלו היו חמות. לא היה אכפת לי שיש אנשים מסביב, אני אמרתי לו שאני אוהב אותו. זאת אומרת, אני לא בטוח שהוא שמע, אין יום שאני לא חושב על זה, אם הוא שמע או לא, אם הוא שמע שאמרתי, אם הוא ידע. את הקפה. אני יודע שזה קשה לכם. למה אתה לא אוכל מעוגיות? ורדה. למה אתה עושה לנו את זה? רגע. כמה זמן נמשך כל הדבר הזה? 1.5 שנה. תכנן לספר לכם אחרי שהוא השתחרר. הוא רוצה לספר לכולם. הוא רוצה שאנחנו ניסע ביחד לאילת, אני לא הסכמתי. אני לא רציתי שאף אחד ידע. לפעמים אני חושב... אני יודע שהוא רצה שאתם תדעו. וליאור הייתה חברה. היא הייתה פה בשבעה. היא גם באה לבקר אותנו אחרי. יעלי, כן. היא באמת מאוד אהבה אותו, אבל היא לא הייתה חברה שלו.
דוקטור גוטמן? זה לא שאנחנו לא שמחים שבאת. אבל יש לנו סידורים. דברים מאוד חשובים לעשות. אני חושב שכדאי שתלך. ורדה, אני... אני רוצה שאתה תלך מפה. אתה רוצה לראות את החדר שלו? זה למעלה. ספר קלוד, מצאתי לך קלה. הוא בא לאמא שלך. וואלה, אני מנסה לעזור לך פה. לא בריא להיות בתול בן 21. לא, אני רציני. יש מחקרים שמוכיחים קשר ישיר בין גברים בתולים להתכווצות הזין שלהם. אמא שלך בתולה, הם מזדהים. זה לא הגיוני. אם אמא של נמרוד בתולה, אז איך זה שנמרוד פה משפיע לך את הצורה? טוב, תאכלס, הייתי עושה את אמא של נמרוד. אוח, אמא של נמרוד. תרגע, זה רק שעתיים ברבע. רק שעתיים ברבע, להתייבש פה עכשיו. זין. אך לנו כל היום. אני נוסע לכיוון אילת, אם אתם צריכים. לא, אנחנו בסדר. מה, אתה דפוק? מה אנחנו בסדר? אתה יוצא עכשיו? כן. יהיה מקום לכולנו? תצטרכו להצטופף קצת עם כל התיקים שלכם, אבל נראה שנסתדר. אפשר
אפשר להשאיר כאן את פפר, גם ככה אף אחד לא אוהב אותו. תום, כבר תחפש, תום. מה קרה? תזהר ממני. תגיד לי, אתה בטוח שאתה רוצה אותנו במכונית שלך? תדע לך שאנחנו עוברים כאן על החוק. איזה חוק? אסור לנו לקחת טרמפים, אנחנו מסתכנים פה במינימום שבוע ריתוק. אתה לא תחטוף אותנו, נכון? לא, אין לי תוכנות כאלה. רק הוריד אתכם באילת ואני ממשיך לסיני. סיני? מה, אתה נורמלי? לא שמעת את ההתראות? יהרגו אותך שם. מסוכן שם עכשיו. אתה לא היה מסוכן שם. כלומר שאני רוצה לנסוע לסיני, אומרים לי שמסוכן שם, בסוף אני לא נוסע. סיני מסוכנת בערך כמו הכביש הזה. אז איפה אתם משרתים עכשיו? בח שפיפון, מכיר? ליד להבים, נכון? וואו, לא הרבה אנשים מכירים את המקום הזה. אז איפה חטיבה עכשיו, בקו או באימון? בקו. איפה הבעיה זה? בצפון. אחי, יש מצב ששם רדיו, אני לא יכול לשמוע את התנחירות של בנדה. אז מה אתה עושה בחיים? אני רופא, לא נראה לי שקולטים כאן משהו. מה, אתה רופא, אמיתי כאילו? וואלה, אתה נראה כמו רופא. אולי תלמד את פפר איזה הנשמה מפה לפה, האחרונה שהוא ניסה לנשק נחנקה למוות. וואלה, אחותך דווקא לא התלוננה. אני לא חושב שקולטים בין כלום. שים לנו דיסק. נמרוד. מה יש לך? תרגיע. וואלה, מצטער, לא התכוונתי ככה. מה, זה מוצרט? לא, אני חושב שזה מאלר. מה זה זה? מי שומע את המוזיקה הזו? טוב, לא כולם דפרים כמוך, נמרוד. אה, כן? כי בטח אתה מכיר את המילר הזה. מאלר. גוסטב מאלר, נכון? כן. אני מכיר רק את מוצרט. קשורים? יש לך משהו יותר שמח? מזרחי? לא נראה לי, אבל תבדוק בזה של הדיסק, אם זה שם למטה. אריק לוי, צילה דגן, עדנה גורן, מה זה השמות האלה? סשה ארגוב, מה זה אבא של זוהר? לא ממש. תבדוק בסוף, אמרו לו שם איזה דיסק שקיבלתי בתחנת דרק. הנה, מה זה? בוא, ריטה, שימו את זה. ריטה, שימו בחתונה שלך. יואו, כמה קוקסינל בן אדם יכול להיות, תגיד לי. תכף אני אראה לך כמה קוקסינל בן אדם יכול להיות. או, טוב, אמרתי לך, אני לא בקטע שלך, די. כן. או. הנה, מסעתי משהו. מזרח תיכון חדש. אופה. במקום שאי אפשר למצוא אותו בגוגל פשוט מבודדים מהעולם עמוק בתוך היערות של אפריקה אם כמו צייד היו לוחדות אותי עינייך ממרחקים אני הייתי בא אלייך בנדה? בנדה? אתה בטוח שאתה לא רוצה אותו איתך בסיני? נראה לי שיהיה לו יותר כיף איתכם. בנדה? בוקר טוב, מאמה, הגענו. טוב, תודה, יוסי. מצטער על הרעש, אבל... לפחות עכשיו אתה יודע שקובי ומשה פרץ הם לא אותו בן אדם. מוצר, אתה בטוח שאתה לא רוצה לבוא איתנו? טיאסטו בחוות היען, בנדה סידר אותנו, אין דברים כאלה. תודה, אני אסע לסיני. יאללה, נמרוד, נו. ביי. עשה חיים. גם אתה. מועצת הביטחון, אם אתם מתבקשים לא
מחכים במשך כל זמן שהותכם במסוף. תודה. Attention all passengers. This is a security announcement. Please do not leave your luggage unattended until you leave this terminal. Thank you. نلفت انتباه المسافرين في المعبر. هذا بلاغ أمني. يطلب منكم عدم ترك أمتعة بدون مراقبة والبقاء بجانب حقائبكم طوال فترة مشوركم في المعبر. شكرا على التعاون وكل عام وأنتم بخير. מוצר, לא נסעת לסיני בסוף? החלטתי להקשיב לכם. עשית בשכל. איפה כולם? ספר ובנדה, מתחילים שם עם הצרפתיות, והאומו עושה מסאז'. מה? תום, הלך לספא, סידר לעצמו עיסוי מלחים ושמנים. אומו, אתה בא לבריכה? לא, תודה. מוצר, לקרוא אפשר גם בבית. אין מצב, אנחנו לא מוותרים על מזרח תיכון חדש. מה? אם חזרת לכאן לקחת את הדיסק שיפפר גנב ממך, אז זה לא יעזור לך, אנחנו לא מוותרים עליו. אני בכלל לא יודעת שלקחתם אותו. אז מה? ויתרת על סיני? בינתיים. הצלחנו להפחיד אותך, אה? ספר עצוב. קראת? לא, אבל מוות בוונציה, כמה שמח זה כבר יכול להיות. יואו, וואו, אני מפורק. הייתי עכשיו במסאז', פירק לי את הגב המסאז'יסט הזה. אתה חייב ללכת אליו. לא נראה לי. למה לא? לא כל כך מבין את הקונספט הזה שאנשים זרים משלמים לך את הגוף ולוחצים לך בכל מיני נקודות. הקונספט הזה רץ בהצלחה בעולם כבר 5,000 שנה. מיטב הרופאים בעולם ממליצים על הקונספט עם השמן והלחיצות. רגע, מה, אז אף פעם לא עשית מסאז'? לא. בחור מיוחד אתה. סלח לי רגע. בואו אחריי. ערב טוב, אדוני. כמה תהיו? אחד. בואו אחריי. בנות יפות, בעיניים.
זה דוקטור. אז מה הפסדתי? כל יום הייתה מחרוזת של שירי סלין דיון וחוליו אגלסיאס, ועכשיו זה שירי האהבה הגדולים של כל הזמני. אז אתה גם צוחק. זה יפה. תשמע. אל תלחץ, אבל חבר'ה ואני החלטנו לקנות לך משהו בתמורה לטרמפ. קנינו לך. תדה, מסאז'. לא. תקשיב, נו. אני יודע, אתה כאילו מבוגר, אתה עברת הרבה, אתה יודע מה אתה אוהב, אתה יודע מה אתה לא אוהב, אבל עד שלא תנסה פעם אחת מסאז', אתה לא תדע מה אתה מפסיד. והמסאג'יסט הזה, בועז, זה באמת, זה חד פעמי. אז תגיד יפה תודה. ותקבע לך טיפול למחר. יפה, תודה. טוב, דוקטור, אל תשתולל פה יותר מדי. ותישאר עד הסוף, אה? אני רוצה לדעת איך נגמרת יצירת המופת הזאת. תודה על המתנה. איזה מתנה? המסאז'. איזה מסאז'? אתה אמר לי שקניתי לי מסאז'. וואלה? לא סיפר לנו. אוקיי. איפה הוא באמת? ישן מת. חזר אחרינו אתמול דלוק בחמש בבוקר. איפה? סיבה שאמרנו לך אתמול. חוות היין. מה, שתינו כמו משוגעים. יש לי אין גובר מטורף. מרגיש כאילו מישהו דופק לי את הראש עם פטיש של שניצל. יוסי, אתה הבא בתור. בועז תכף יבוא לקרוא לך. אתה רוצה בינתיים להיכנס לסאונה, להתחמם? לא, תודה. אוקיי.
יוסי גוטמן? יש פה יוסי? היי. היי. זמן לא טוב? לא, לא, בסדר גמור. נו, איך היה? היה מה? האירוע הגדול של השנה. מה? המסאז'. כן, לא עשיתי בסוף, הייתי עסוק. וואלה. עסוק עד כדי כך שלא יכולת להתפנות לשעה. עסוק. אוקיי. האמת שאני רציתי... רצינו להציע לך להצטרף אלינו למסיבה הלילה. עוד מסיבה? וואו, אתם הצעירים חיים על הקצה. כן, אנחנו הצעירים לא עסוקים כמוך. אני אוכל הופעה של קרן ען. זאת אמורה להיות הופעה ממש יפה, היא עושה גרסאות כיסוי לשירי ארץ ישראל הישנה. האמת שחשבתי להזמין אתכם להצטרף אליי. זה לא הסגנון המוזיקלי שלכם בדיוק, אבל... לא, לא נראה לי. זאת אומרת, אני יכול לשאול אותם, אבל משום מה נראה לי שהם יעדיפו את ארץ ישראל החדשה. תהיה סתום מנגן היום. כן, ברור. אתה גם הולך למסיבה? כן, נראה לי. טוב. אתה בטח מהר. כן. טוב. לא דיברנו עוד על אהבה ולא ירדנו אל סופה אין דבר הלחם לא יחסר מחר נצור ושים לא דיברנו עוד
איפה אמרת ששירתת? לא אמרתי. אוקיי, אז איפה שירת? סודי? לא, סתם, 3 שנים באפורות בקריה. וואלה. תרבנו אם היית קרבי או לא. לנמרוד יש שיטה שהוא יכול לזהות מי עשה מה בצבא לפי הדיבור. ומה שמת את הכסף? הפסדתי 50 שקל. 50 שקל? זה מה שאני שווה? הלו, תרגע, אתה יודע מה זה 50 שקל בשביל קצין בסדיר? צודק. אז מתי אתה משתחרר? שנה וחודש. אם עוד רוצה לארגן את כולנו לטיול גדול בדרום אמריקה. דרום אמריקה, יפה. כן. טיילת אחרי הצבא? התחלתי מיד לימודים. פשוט ידעתי שאני רוצה להיות רופא וחשבתי שלא כדאי לבזבז זמן. מה, ותמיד ידעת שאתה רוצה להיות רופא? כאילו, מה הייתם, הילדים המעצבנים האלה שבודקים את כולם? לא, כשהייתי ילד רציתי להיות רמטכ"ל. רמטכ"ל? אז איך רמטכ"ל בפוטנציה נהיה ג'ובניק? עכשיו אני לא רוצה לדבר על זה. ולרכב על ג'ירפה? ג'ירפה? אתה בטוח שאתה לא רוצה לעלות? תעשה לך מחיר, נו, בלי מונה. תגיד, צבא, כולם בסדר עם זה שאתה... עם זה שאני הומו. כן, כולם יודעים. האמת היא שלאף אחד לא ממש אכפת. אז אני הומו, ביג דיל. אצלנו זה לא היה ככה. או, אני זוכר את התקופה הזאת. אכן תקופה אפלה, חשוכה, שבה כולנו נמשכנו בסתר ליבנו לבן גוריון. המכנסיים הקצרצרים שלו, השיער הבריא ומלא הברק, הזין הגדול שלו. תגיד, אתה בטוח שאתה לא משרב בלהקה צבאית? לא קיבלו אותי. פרופיל שלי גבוה מדי. חוץ מזה, זה ידוע שכל החתיכים בקרבי. ואיך ההורים שלך קיבלו את זה? את מה? זה שאתה הומו. אה, הם לא יודעים. לא דיברת על זה? לא. למה ההורים שלי לא יודעים עליי? כלום. הם לא יודעים איזה מוזיקה אני אוהב, הם לא יודעים איזה סרטים אני מוריד. אוקיי. מה? לא, סתם, אני קצת. מוזר שכל הפתיחות שלך נגמרת ברגע שאתה נכנס הביתה. היא לא נגמרת. אתה יודע, אני לא משקר לאף אחד. אני פשוט לא חושב שזה העניין שלהם. אוקיי. הם כבדים, אה? קצת. בא למים? מה? עכשיו? לא, אין לי בגד ים. זה לא נראה לי ש... מי דיבר על בגד ים? נו, מה אתה עושה? שוב. די, תפסיק עם זה. תום! אתה בא? יהיה לך קר! אתה חייב להיכנס! המים בכלל לא קרים! בסדר! מה קרה? אח! היי! שיחב רק עוד רגע. מה זה, אתה בטוח שזה היה כיפוד ים? אל תזוז. מחר בבוקר זה יראה קצת רע. הצלתי באל. פשוט אמרח את המשחה הזאת שוב שתקום. דוקטור, תגיד לי את האמת. זה סוף אני, נכון?
אתה יכול להגיד לי, אני אעמוד בזה. לא צוחקים על דברים כאלה. אוקיי. אז... אז מה עכשיו? זהו. נראה שסיימנו פה. תודה, דוקטור. אז לילה טוב, דוקטור. לילה טוב. דוקטור, אני לא שאלתי אותך, אני אוכל להתקלח עם זה? מה כדאי שתחכה למחר? ולדרוך על הרגל ממש. אם לא תדרוך יותר מדי חזק, אז בסדר. ולרקוד. רק אם אתה מסוגל לרקוד על רגל אחת. וסקס. כן, אם לא תעשה שום תנועות מפתיעות עם הרגל. אבל אני תמיד עושה תנועות מפתיעות. אולי כדאי שתתאפק בינתיים. ולהתנשק. תלוי מי. איתך למשל. תהיה לא, שאתה רוצה להתנשק איתי. חשבתי ש... לא, אני פשוט חשבתי שאם תרצה להתנשק עם מישהו, אז זה בטח עם בועז. בועז? מסאג'יסט. נראיתם מאוד מיודדים היום. אתה לא רוצה, אני עושה תום. סתום, אבל חתיך. חתיך, אבל סתום. אני לא אוהב להתנשק עם סתומים. ואני לא סתום? אתה לא סתום. אתה אולי בודד. אתה עצוב. אתה אוהב מוזיקה של זקנים, ויש לך צחוק מוזר. אבל אתה לא סתום. רגע, מה בדיוק מוזר בצחוק שלי? דוקטור, אל תעביר נושא. עוד לא ענית לי. מותר לי לנשק אותך. מה קרה? אני לא מוכן ככה. אני רוצה לראות אותך. אני לא יכול. אוקיי. אל תלך.
know the way it goes. You gotta pay back every penny that you owe. 12 years old, in your mama's clothes. Shut the blinds and lock up every door. And if you hear someone's coming near, just close your eyes and make them disappear now. Years away finds me here today. All my own noise on my way now. So I send my friend gifts from where I've been, something for the hand I never then lend. Better keep those eyes climbing paradise, and don't pretend you won't reach it in the end now. תגיד, מתי אתה צריך לחזור לבית חולים? אני יודע, יומיים. יכול להיות שאני יכול למשוך עוד יום. למה? אתה רוצה לחזור? זה לא שאלה של רוצה. אז מה, זו שאלה של צריך? מסתכל מסביב, זה נראה לך החיים האמיתיים פה? למה לא? אתה רציני? אתה נשאר פה? ברור. ומה עם הצבא? אני בטוח שהצבא יסתדר גם בלעדיי. למה? בוא נלך על זה. מה זאת אומרת? בוא נשאר. לתמיד? כן. לתמיד. Just this time, why don't you?